שלום חברים, אני פה בארטרטון חדש של קלאש רויאל. היום אני אראה לכם את האתר סטאטס רויאל. בו אתם תראו איזה תיבות תקבלו ותראו שם עוד פרטים עליכם. סי גביעים, קלאן וכל זה. כשאתם נכנסים אתם צריכים למלות פה מין קוד כזה שהוא נמצא מתחת לשם, פה באפור, מתחת לשם. אותו אתם ממלאים פה, ואתם עושים חיפוש. עכשיו זה צריך טיפה שזה יתאם, זהו. עכשיו, פה אתם רואים סי גביעים וכמה גביעים אתם עכשיו, ועוד דברים. פה עשית 700 קרבות נגיד, וניצחת 500 ושלושת קיצר, אני גם אעשה פתיחת תיבות של מג'יקל, ג'יינט צ'סט, ולג'נדרי צ'סט. וגולדן. טוב, פה אם אתם יורדים למטה אתם רואים את הקרבות שלכם. אם אתם יודעים שאתם הולכים לקבל תיבה, ופה נגיד מג'יקל עוד 3 וזה מראה לכם עוד 11, תלחצו פה ואתם תצטרכו לחכות כמה שניות וזה יתעדכן, ואז פה זה יהיה הכל טוב. טוב, זה הסרטון שלנו, ויאללה ביי.